הוא צריך לא לרצות אותם. כדי לא לרצות אותו, הוא צריך להיות מסוגל לדמי את ההיפוך שלו. כדי להיות מסוגל לדמי את ההיפוך שלו, הוא צריך לחשוב שלא מחויב שזה יהיה לו. עד כאן זה הגיוני? כדי לסבול מכך שיש לך רצונות, אתה צריך לחשוב שאולי אתה יכול להיפטר מהם, אם תגיד שאתה לא יכול להיפטר מהם, ותהיה בטוח שאתה לא יכול להיפטר, לא תסבול מהם, כי לא תרצה לשנות, ואז לא תסבול מהם. זה הגיוני? יפה. עכשיו, למה זה לא נכון? מלא אנשים אומרים, הבנתי שתמיד יהיה לי רצון, ואף על פי כן רע לי בחיים. ומאוד רע לי בחיים. בואו נחדד את זה במילים אחרות. בן אדם אומר, לא, באתי להגיד מאוד רע להם בחיים, הכוונה זה לא שהם רק סובלים מזה שהם לא אוכלים, הם סובלים מזה שיש להם רצון. הוא הבין שתמיד יהיה לו רצון, והוא עדיין סובל מזה שתמיד יש לו רצון. איך זה יכול להיות? אבל הוא הבין שתמיד יהיה לו רצון, אז למה הוא סובל מזה? באנלוגיה, בן אדם אומר, הבנתי שאף פעם לא תהיה לי תשובה, אז איך זה שהוא ממשיך לשאול שאלות? הוא לא הבין את זה באמת. הבין את זה באמת. הבין, הבין. אבל אם הוא הבין את זה באמת, הוא לא הבין, הוא מבין בהיגר שלו 100% בטוח, לא משנה מה אני אשאל, תמיד תהיה לי איזה תשובה נמצא, תמיד תהיה לי אפשר לעזור, זה שהוא ממשיך לשאול. אם בן אדם מבין, זה כמו שהוא תמיד אמר, כן, אין שאלה, אין תשובה, אוקיי, זה לא נכון, כי הוא אמר, אם אין תשובה, אז אין שאלה, אבל הסברתי 1,000 פעמים, אם אין תשובה, זה אומר שאתה תקוע בבעיה רצינית, זה לא אומר שאין שאלה. כי אנשים עושים את הדילוג, אומרים, אם מחויב שתמיד יהיה לי רע, אז אמור לא להיות לי רע. לא, לא. זה לא זה. למה? מסיבה פשוטה, אתם מבינים את השאלה? מה הפספוס? בן אדם אומר, מה אני מפספס? הבנתי שתמיד יהיה לי רע, אז למה? שתמיד יהיה לי רע. הנה הבנת שתמיד יהיה לך רע, באמת הבנת שתמיד יהיה לך רע. אז תמיד, אז עכשיו גם רע לך, וגם עכשיו רע לך מזה שתמיד רע לך. כן. לא, עכשיו עוד יותר רע לך. עכשיו גם רע לך מזה שאתה לא אוכל, וגם רע לך מזה שאתה יודע שתמיד יהיה לך רע. מצד אחד זה לא כל כך אחות, כי הבנת באמת שלך כל הזמן. זה אומר שאין אפשרות שלך טוב, זה אומר שגם אין לך שום משהו בדמיון שלך טוב, זה אומר שלא רע לך באמת. בואו. ההתנגדות אבל, כאילו, יש פחות התנגדות, אם אתה מבין שתמיד יש רצון. יש יותר התנגדות. אבל אתה לא יכול לעשות כלום. מהיבט מסוים. אז למה יש פחות התנגדות? שלא תהיה התנגדות בכלל. אבל אם אתה מבין שאתה... תמיד יהיה כאן שולחן, אז יש טעם להילחם בו? אני מסכים איתך. מה שאני אבל אומר, שברמה העובדתית, ברמה העובדתית, גם בן אדם שמבין שתמיד יהיה לו רצון, גם הוא לא חווה רוגע נפשי מזה שתמיד יש לו רצון. בן אדם שיודע שהוא תמיד יהיה בכלא, הוא לא עדיין רגוע, הוא לא רגוע מזה שהוא בכלא. מה שצריך רגוע? קודם כל, עובדתית. קודם אמרנו משהו, בוא נבדוק אם הוא נכון או לא נכון. לא אמרתי שום דבר, אני בודק אם הוא נכון או לא נכון. בא בן אדם, רע לו בחיים. למה רע לי בחיים? כי הבנתי שתמיד יהיה לי רע. אמרו לו, כן, אם הבנת שתמיד יהיה לך רע, אז למה רע לך מזה? אם הבנת שתמיד יהיה לך רע. אבל לא הבנת מספיק. לא, כי אם תמיד הבנת שיהיה לך רע, אז אתה לא יכול להיות שאתה חושב שלא יהיה לך רע. אז לא יכול להיות שרע לך מזה שאתה... לא יכול להיות שאתה מקטר, מול זה היה שאני אומר. אבל עובדה שבפועל, אז אתה אומר לא הבנת מספיק. לא הבנת מספיק. גם אני אומר את זה, אבל עכשיו השאלה היא מה הוא לא הבין מספיק. אוקיי. מה, איזה, איפה? מה, דלתא? כן, לא, מה הוא פספס? איפה הוא פספס? מה הוא פספס? זאת אומרת, הבנתי שתמיד תהיה שאלה. אז איך זה שאתה עדיין ממשיך לחפש תשובות? הוא אומר, הבנתי שאני אף פעם לא אגיע למילוי רצון, אז איך חושב שאני עדיין מנסה למלא את הרצון? כן. הוא עדיין מחושב... מה הוא פספס בסיפור? אני אגיד לך כמו פספס? מה שאתה מפספס. עכשיו בעיגיון, אני מפספס על מה שאתה מפספס. כן. אם היה יודע מה הוא מפספס, אז הוא לא מפספס את זה, זה לא היה פספוס. אז אני אסביר לכם מה הוא מפספס. לא, אבל בואו תחשבו בעיגיון, אני מסביר, והסברתי אותם. תבינו, בן אדם שאומר תמיד יהיה לי רע, זה כמו בן אדם שאומר, הבנתי שתמיד תהיה שאלה. הוא הבנתי שאני אף פעם לא מצא תשובה. הבנתי שאני אף פעם לא יהיה מאושר בשלמות. אבל כל הדברים האלה לא באמת מוציאים אותך לחופשי. זה לא באמת מוציא אותך לחופשי, נכון? זה אפילו מצד אחד נכון, זה גורם לך להיכנע, מצד שני, אבל זה גם גורם לך להיות, לרתוח עוד יותר. עכשיו אתה עוד יותר עצבני. עכשיו, מה זאת אומרת? פעם שאכלתי, חשבתי שאולי אני אסבר, עכשיו אני יודע שאני אף פעם לא אסבר, זה עוד גם עובד. כמו נגיד בן אדם שעובד, הולך בבוקר לעבוד, שאם הוא בבוקר היה... אם בבוקר הוא הלך להלוויה, ואחר כך הוא הולך לעבוד, אין לו חשק לעבוד. למה אין לו חשק לעבוד? הוא בכל מקרה ימות, שיפה לעבוד.
זאת אומרת שכדי לעבוד וליהנות בעבודה, אתה צריך לשכוח את זה שאתה הולך למות. אתה צריך להתכחש לכך שאתה הולך למות. כי אם אתה כבר יודע שבראש אתה הולך למות, אז זה לא משמע לך, אבל בכל מקרה אני בסוף, אני משנה. יש לו טיפוס הזה, שגם ככה אתה הולך למות. אז מה זה משנה מה תעשה? אז תמשיך לעבוד. אבל זה לא שלם, זה לא שלם. זאת אומרת, באתי להגיד שבן אדם שיודע שהוא אף פעם לא יהיה מאושר, זה לא הופך אותו להיות מאושר. משהו מתפספס פה בסיפור. בוא נחדד עוד פעם, בן אדם מבין שאף פעם הוא לא ימצא תשובה, ועדיין הוא ממשיך לשאול שאלות. למה? אז הסברתי הרבה פעמים ואני אסביר עוד פעם. יש אין תשובה ויש אין שאלה. זה שני דברים שונים. זה הכי רע וזה הכי גם טוב, גם רע וגם שווה. תקשיבו טוב טוב. יש, חשבתי, הגעתי למסקנה שתמיד תהיה לי שאלה. חשבתי, הגעתי למסקנה שתמיד יהיה בכל דבר חיסרון. כל דבר זה יהיה חיסרון. חשבתי, הבנתי שתמיד אני ארצה משהו. כל המחשבות האלה הן לא באמת מחויבות. למה? כי יש להם הפך. יש מצב שבו בכלל אין שאלה. יש מצב שבו בכלל אין שום שאלה. זה לא מצב שאין לך תשובה, זה מצב שבכלל אין שאלה, זה משהו אחר. אין תשובה ואין שאלה, זה שני דברים אחרים. לאין שאלה לא מגיעים מזה שאין תשובה. לא מגיעים. אם אתה הבנת שאין תשובה, זה לא מוביל אותך לזה שאין שאלה. לא מוביל. זה נחמד אם זה כאילו זה קידם אותך, כי כבר לא, כי לא תמשיך לחפש תשובה, אבל יש עוד משהו שצריך לקפוץ כדי להגיע למקום שלהן, שלהן שאלה. זאת אומרת, זה שבן אדם מבין, תמיד אני ארצה משהו, זה לא גורם לו להרגיש שלם איזה שהוא רוצה, כי הוא אומר, אולי אני יכול לרצות בכלל. ויש אופציה כזאת. למה? כי מחויב שאני תמיד ארצה משהו כל זמן שאני קיים. אבל לא מחויב שאני אהיה קיים, אז אולי יש דרך מילות מהקיום. לכן, גם אם בן אדם בטוח ב-100%, בדרך כלל, כל מה שאני אומר עכשיו, כבר כתבתי על זה מאמר באתר. מי שלא יודע את זה, או שהוא לא קרא, או שהוא לא זוכר, או שהוא לא הבין, או שגם וגם. או שהוא לא, או שהוא לא רוצה להשתחצן. יש עוד הרבה לו. יש עוד הרבה. יש עוד הרבה אופציות למעלה. כן, אבל למה כן, יש פחות אופציות. טוב, למרות שזה אותו דבר, אופציות ללא, זה אופציות להיפוך שלכם. הנושא פשוט. בן אדם שמבין, בן אדם מלבנתי, ב-100% שתמיד אני ארצה משהו. זה לא נכון, זה שקר. אתה לא יכול להיות בטוח ב-100% שתמיד תרצה משהו, כי כדי להיות, תמיד תרצות משהו, אתה תמיד צריך להיות קיים. אתה יכול להגיד, אם אני קיים, אני ארצה משהו. אבל זה לא מרגיע אותך, כי אתה אומר, כן, וואלה, באמת, אז אולי אני יכול לא להיות קיים. כי לא מחויב שתהיה קיים. עכשיו, ההבנה של האדם שלא מחויב שהוא יהיה קיים, היא זו שגורמת לכך שהוא לא יהיה בטוח שהוא תמיד ירצה משהו. הוא אומר, ואולי אני לא יהיה קיים, אני לא רוצה שום דבר. מה הבנת? אם בן אדם מחויב שהוא קיים, אז תמיד יהיה לו רצון. נכון. אבל אם... ואז הוא יגיד שהוא תמיד רוצה. נכון. אבל זה לא מחויב, כי הוא יכול גם לא להיות. ולכן, זה שהוא מבין שהוא תמיד ירצה... זה לא עושה אותו מאושר, כי הוא עכשיו רוצה עוד פנימה... אני לא מבין מה זאת אומרת מחויב. כאילו, כל העניין הזה של המחויב הוא בכלל אחרי העני. כאילו, אז מה הטעם של המחויב הזה בכלל? נכון, לכן זה לא מחויב. כל מה שבאתי להגיד... כל ה... בן אדם אומר, מחויב שתמיד אני ארצה משהו. נכון, אם אתה קיים. וזה עצמו לא מחויב, לכן לא מחויב שתמיד ירצה משהו. לא, אני אומר, כל הקטע הזה, אני ארץ, אבל כל השאלה הזאת, שאתה אומר, מה מחויב, מה מחויב, מה מחויב, מה מחויב, זה שאולי, גם נניח בהוויה, נקרא לזה הוויה נניח, גם היא לא מחויבת. היא גם לא מחויבת, היא גם לא אפשרית. לא זה ולא זה, אז מה... מה שאני בא להגיד... את זה שיש מחויב, זה מה ששאני. אני מבין, אני מבין. מה שאני אומר, זה שבן אדם, גם בן אדם שמבין שתמיד ירצה משהו, זה לא מרגיע אותו מזה שהוא תמיד רוצה משהו, כי יש את האופציה שהוא לא ירצה, איך יכול להיות שהוא לא ירצה? לזה שהוא לא יהיה קיים, לדוגמה. זה הרעיון.
עכשיו, או במילים אחרות, בן אדם שמבין שאף פעם לא תהיה תשובה, הוא עדיין ממשיך לשאול שאלות, כי בתוך תוכו הוא מבין שיכול להיות... כי בתוך תוכו הוא מבין שיכול להיות שאני אגיע למצב שאין לי בכלל שאלה. אין שאלה, זה שמלכתחילה אין לך שאלה, זה לא שאין תשובה, זה שאין לך שאלה בכלל. כן, אבל אם אין תשובה באופן מוחלט, זה לא שגם אין שאלה. לא מסכים לך. אין תשובה באופן מוחלט, זה אומר שאין תשובה באופן מוחלט. אין שאלה באופן מוחלט, זה אומר שאין שאלה, זה שני דברים שונים. אתה לא מבין שנגיד אין תשובה בראשו שיש שאלה בלי תשובה? שאלה, כשאתה שואל שאלה. תקשיב, בוא אני אעשה לך את זה בראש בהיגיון, בהיגיון. כל דבר שקיים יש בו חיסרון. למה? כי יש משהו שהוא לא, נכון? יש לנו אין סוף מקום, אין סוף זמן. לא משנה מה תיקח מתוכן, תמיד יהיה לך חיסרון. למה? כי כל דבר הוא לא שאר הדברים. יפה. מסקנה, לא, תמיד יהיה לי חיסרון בחיים. לא. אבל זה תלוי רק בכך שיש לך את השכל שלך, שאומר לך שדבר מפוחו זה לא איך... לא, נכון, בסדר. כי בן אדם אומר, הבנתי שלא משנה לאיפה אני אלך, לא משנה מה אני אעשה, לא משנה מה יהיה לי, תמיד יהיה בזה חיסרון. תביא לי לך אותו דבר, אבל בזמן במקום אחר, זה עדיין חיסרון. נכון. אז בן אדם אומר, הבנתי שתמיד יהיה לי חיסרון, הבנתי שבאין סוף מקום, באין סוף זמן, כל הצורות האפשריות, יש בו חיסרון כלשהו. הוא אומר, אז למה זה לא גואל אותי? למה אני לא מצליח להשלים מזה שיש תמיד חיסרון? תשובה? כי גם הזמן במקום לא מחויב, כי יכול להיות שלא יהיה מקום, שלא יהיה זמן. אבל זה שיש לך תמיד חיסרון, אני לא יודע, אני חושב שאתה יש לך תמיד חיסרון, אוקיי, מה זה באמת גואל אותך? מה? אז זה גואל אותך. לא, אם היית יודע שתמיד יש לך חיסרון, ולא היית יכול לדמיין שיש מצב שבו אין לך תמיד חיסרון, אז לא היה לך רע לך, אבל יש תמיד יש לך חיסרון. בן אדם אומר, רע לי מזה שהבנתי שתמיד יהיה לי רע. מה הבנת? כן, אבל תמיד יהיה לי, זה כבר מילימטר שהוא לא... אני אבל מסביר את ההיפוך שלו, נכון? אבל אני מסביר לך מה ההיפוך שלו. נכון? שבן אדם אומר, כן, תמיד יהיה לי, אבל מה ההיפוך שלו? אבל ברור שתמיד יהיה לי. ההיפוך הוא שלא יהיה לך, כי לא תהיה. מה רוצה להגיד? נחזור עוד פעם. בן אדם אומר, הבנתי שתמיד יהיה לי רצון. מה אני מפספס? כי אם הסתנקטיבי שאתה אומר, הבנתי שתמיד יהיה לי רצון, אתה כבר קולט שמשהו שם שזה לא מחויב. כי אם אני מבין את זה, אז יש לזה היפוך. אבל מה ההיפוך של זה? שאני אהיה בלי רצון. איך יכול להיות שאני אהיה בלי רצון? הרי אם אני, זה רצון. נכון, זאת בדיוק התשובה. ההיפוך של תמיד יהיה לי רצון, הוא שאני לא יהיה לי רצון, כי אני לא אהיה בכלל. בדיוק. ובגלל שיש לך את האופציה לא להיות בכלל, לכן זה לא מספק אותך, שאומר לך, תודה, תמיד יהיה לך רצון. לא, אתה אומר, אני לא רוצה את זה, אני בתוך תוכי רוצה את האופציה של ההיפוך. אני רוצה את האופציה של לא להיות בגלל. עכשיו, איך בן אדם מתקדם? זה הבנו את העניין? כן. מה הבנת? שכל זמן שאני מרגישה שאני קיימת ויש לי רצון, אז אני גם אם את בטוחה שתמיד יהיה לך רצון, זה לא גורם לך להשלים מזה שתמיד יהיה לך רצון. בגלל שאני אוכל להגיע למצב שאני איננה, שאני לא קריאה. שיכול להיות מצב כזה. אולי את לא יכולה להגיע אליו, אבל יכול להיות מצב כזה. שיכול להיות, בטוחי, יש כבר רצון. שזה נפגעי בכלל שנוצר. עכשיו בואו תשמעו משהו מעניין. כשאתה אומר, תגיד, יהיה לי. אבל הוא לא מצליח, הוא לא קולט שיכול להיות שהוא לא יהיה בכלל. כאילו הוא מבין את זה. לא, אתה כמודע הוא מבין את זה, אבל ברציונל הוא לא משקל את זה בפרמטר. כשאני אומר, אני... יש לי רעות, תמיד יהיה לי, עלי עצמו, גם הוא עצמו, הוא האפשרי, הוא האפשרי גם בסיפור. גם היה עוד לפני לי, יהיה לי. יהיה, אני, יש לי שואל, היה עוד לפני לי, יהיה. עכשיו, מה שקורה, מה שקורה זה שהבן אדם, כאילו אין מצב, תתרכזו, תתרכזו. מה שקורה זה שהבן אדם יכול לדמיין שהוא שבע. אז הוא אומר, אני יכול להיות שבע. הוא יכול לדמיין משהו מסוים, אבל קשה לו לדמיין,